סטורי טיים על טיקטוקרית מאוד מפורסמת שעקצה אותי ועקצה עוד הרבה בנות, ואיך גילינו את זה? אני מאוד עצבנית, אז יאללה בואו נתחיל. טוב, אז הכל בעצם התחיל לפני כמה שנים. הייתה טיקטוקרית שמאוד מאוד מאוד אהבתי את העבודות שלה. היא בעצם עושה ציפורניים, מניקוריסטית, ואני מאוד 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 התרשמתי מהעבודות שלה, ותמיד גם היא העלתה שכאילו המחירים מאוד נוחים לכל כיס. אז אמרתי, טוב, אני אשלח לה הודעה וזה, אני אבוא לעשות את הציפורניים. עכשיו, כמו שאמרתי, באמת, העבודה שלה באמת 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 טובה. והיא ממש זולה. אז כששלחתי לה הודעה, אמרתי לה, היי, מה קורה? וזה, אני מאוד אשמח לבוא ולעשות ציפורניים. והיא אמרה לי, כן, בטח, וזה. המחיר הוא 80. עכשיו, תקשיבו, זה היה מחיר מאוד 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 זול. משהו שם היה נראה לי קצת, כאילו, איך זה הגיוני שלוקחת ככה זול והיא עושה כזה מושלם. אבל אמרתי, טוב, יאללה, אולי כאילו היא באמת כזה מתחשבת וזה, יאללה, סבבה, נבוא אליה. טוב, עכשיו באתי אליה וזה, היא ממש נחמדה, נסיכה וזה, הכל טוב. ואנחנו מדברות קצת על הטיקטוק, זה היה בתקופה שלא היה לי כזה הרבה עוקבים, וכאילו התחלתי וזה, וכאילו דיברנו על איזה כיף זה טיקטוק והכל, ובאמת היא עשתה עבודה נהדרת, וכן, שילמתי לה 80 שקלים, וקבעתי איתה גם לפעם הבאה, תוך כדי גם כאילו עקבתי אחריה, עשיתי לה לייקים, פרגנתי לה גם בסטורי, שבאינסטגרם כן היה לי די הרבה עוקבים, כל טוב. טוב, אני באה אליה פעם שנייה, באמת עושה לי מושלם, כיף ביחד וזה, ואז היא אומרת לי, טוב, המחיר הוא 100 שקלים. אמרתי לה, העלית את המחיר? עכשיו תקשיבו, אני עושה רק לק תקני, אז כאילו זה לא קשור ללק או לצורה של הלק או למשהו אחר, זה קשור למחירים שלה. ואז היא אמרה לי, כן, אני העליתי מחירים, אז כאילו זה 100. אז אמרתי לה, סבבה, אין בעיה, באמת מגיע לך על כל העבודה שלך, את עושה עבודה מהממת, רק פעם הבאה תודי לי שכאילו לא יקרה מצב שבטעות באתי רק עם 80 מזומן, וכאילו פתאום זה 100, אז תודי לי פעם הבאה. טוב, שילמתי לה 100 שקלים, באמת מגיע לה, עושה עבודה מהממת, וקבעתי איתה כאילו לפעם הבאה. כל פעם שבאים אליה צריך גם לקבוע איתה לפעם הבאה. עכשיו קבעתי איתה לפעם הבאה, כרגיל אני עושה תקני, אז זה לא משהו שאני צריכה לחשוב מה אני עושה. וזה, באתי אליה, דיברנו, הכל טוב, הכל יפה. שוב פעם, היא מסיימת, אני באת את לה 100 שקלים, ואומרת לי, ממי, המחיר עלה ל-130. טוב, אמרתי לה, אין בעיה, אני אביא לך, אבל כאילו, אמרתי לך, התקן אותי מראש, הבאתי רק 100, אני אביא לך עוד 30 בביט, אין בעיה, באמת, וואלה, סבבה, 130, יאללה, גם בסדר, אין לי בעיה, למרות שכאילו היא העלתה את המחיר בכזה, מ-80 ל-130, 50 שקלים, חברים, אז כאילו, כן, אבל בסדר, מגיע לה, הכל טוב, אין בעיה, זה העברתי לה 30 בביט, ואמרתי לה, תקשיבי, כאילו, חיים שלי, אם את מעלה במחיר אפילו גם ב5 שקל, תגידי לי, כי אני מביאה כאילו בדיוק, אז תגידי לי פעם הבאה שכאילו אם את מעלה, למרות שלא נראה לי את כבר תעלי את 130, אז כאילו תגידי לי שאני אדע. עכשיו אני רוצה רגע להגיד עליה משהו. קודם כל היא נסיכה, היא אשת שיחה, כאילו מאוד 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 כיף לדבר איתה. בגלל זה כאילו בפעמים שהעלתה את המחיר לא היה אכפת לי כאילו לעוד, כי באמת אמרתי וואלה, היא מארחת, כיף להיות איתה, כיף לדבר איתה, כאילו היא ממש חמודה והכל. אולי באמת כאילו מגיע לה הכסף הזה, היא הייתה כן צריכה להגיד שהיא מעלה את המחיר לפני, אבל כאילו וואלה היא עושה עבודה קשה וזה, היא ממש מתוקה, היא גם כאילו ממש התחזקה בטיקטוק, אז אני כן כאילו הבנתי את העלאת מחירים, כי תחשבו שכאילו נהיה לה הרבה עוקבים, אז גם נהיה לה הרבה קליינטים, אז היא רוצה כאילו לעלות את המחירים, כי זה באמת עסק. אז אני מבינה את זה, הכל טוב, כאילו פשוט רק רציתי שתעדכן אותי מראש. ובעיקרון כן, היה לי ממש כיף כאילו לבוא אליה, אז בגלל זה גם קבעתי את השוב, ובוא נגיד ככה, קבעתי את השוב, והפעם הבאה גם תשמעו לבד. טוב, אז באתי אליה שוב וזה, ואמרתי לה, תקשיבי, את ממש מתפוצצת בטיקטוק וזה. גם אני התחלתי להתפוצץ בטיקטוק באותה תקופה, בקטנה כזה, ואמרה לי, כן, גם את וזה. אמרנו, איזה כיף זה טיקטוק, איזה כיף זה טיקטוק וזה. וכאילו דיברנו כזה גם על נושאים אישיים והכל, ממש כמו שתי חברות, דווקא ממש כאילו אהבתי אותה וזה, שתינו קפה, הכל טוב, והיא לקחה לי 130 שקל. אז כאילו אמרתי לה תודה וזה, וקבענו לפעם הבאה. עכשיו, חכו. טוב, הגיעה הפעם הבאה, באתי אליה מה קורה, הכל טוב, דיברנו, צחקנו, אכלנו וזה. ואז אני אומרת לה, טוב, אני מעבירה לך 130. ואז היא אומרת לי, לא, חיים שלי, המחיר עלה ל-180. עכשיו אני מסתכלת עליה ואני אומרת לה, את רצינית כאילו? ללק תקני 180 שקלים? לא הבנתי, כאילו זה היה 130 פעם קודמת, מה קרה? ואז היא אומרת לי שכאילו היא ממש בונה את העסק שלה, וזה מלא עלויות, וזה, שהיא ממש מתפוצצת לטיקטוק, וכאילו באים אליה הרבה קליינטים, אז היא כאילו מעלה את המחיר לכולם, ושזה לא אישי, וזה, אז אמרתי לה, כן, אבל חיים שלי, אני עושה רק לק תקני, אני לא עושה עכשיו איזה משהו בומבסטי, על מה 180 שקל? על מה? כאילו יש בנות שלקחות 120 וזה, על מה 180 שקל? גם עוד פעם, לא התקנת אותי מראש, אז כאילו, מה הקטע? עכשיו תקשיבו, תוך כדי שכאילו אנחנו מדברות על זה, הייתה כבר מישהי שכאילו נכנסה.
והרגשתי כאילו סוג של לחץ, אז אמרתי, טוב, אני אשלם לה כאילו 180 שקל, וכאילו וואלה, אני אכתוב לה שזה לא סבבה, שהיא לא התקנה אותי שוב פעם מראש, ושזה כבר כאילו די, זה כבר נהיה מחיר מוגזם. תחשבו שבהתחלה זה היה 80 שקלים, ואז פתאום עכשיו היא העלתה את זה ל-180 שקלים, כאילו זה היה לכם הגיוני פתאום להעלות את זה ב-100, סבבה, העבודה שלך, הכל טוב, רק תעדכני מראש, וכאילו, גם לא על הכסף, זה על הקטע של כאילו, יכלת להגיד לי לפני, שכאילו את מעלה, והייתי מכינה את עצמי, הייתי אומרת, טוב, יאללה, אני אביא כאילו, אני כבר אביא מדויק, וזה עוד פעם כל הסיפור הזה עם הביט, והאי נעימות, ופתאום לגלות שהיא מעלה את המחיר, זה לא סבבה, זה לא נעים לי לשמוע את זה. אם היית אומרת מראש, הייתי אומרת לך, סבבה וזה, אבל כאילו, הייתי הולכת למישהי אחרת, כי 180 שקל אלק תקני, זה יקר לי. כן, זה יקר לי, כאחת שמחליפה פעם 3 שבועות, זה יקר. עכשיו תקשיבו, כל הפעמים האלה שהייתי אצלה, פרגנתי לה ממש גם בטיקטוק, גם בסטורי, כאילו פרגנתי לה של החיים. עזבו שכאילו מחקתי את זה כי אתם תגלו בהמשך. אבל כאילו פרגנתי לה של החיים, כל אחת ששאלה אותי איפה אני עושה ציפורניים, אמרתי לה אצלה, ושלחתי את המספר שלה, הבאתי לה קליינטים, וכאילו קצת זלזול בעיניי שהיא כל פעם מעלה ולא אומרת, וכאילו כזה, אתם יודעות, משתמשת בי ואומרת לי, את יכולה לפרסם אותי ככה, ואת יכולה לפרסם אותי ככה, וכאילו לא אומרת לי שהיא מעלה מחירים. עכשיו תקשיבו, אני באמת שהתכוונתי לא ללכת אליה יותר, סבבה, אמרתי טוב אני אמצא מישהי אחרת. אממה, היה לי באמת שבוע באמת עמוס ברמות, ובדיוק גם נכנס לי צילומים כזה, מעכשיו לעכשיו, אז אמרתי טוב אני אלך אליה. קבעתי וזה, היא אמרה לי תקשיבי סורי באמת וזה, פשוט כאילו את יודעת אני קצת כאילו מעלה את הקהל שלי וזה, ואני בסופו של דבר עסק ואני דואגת לעסק שלי, אז כאילו אני מעלה מחירים, וכאילו באמת בגלל שיש לי כל כך הרבה לקוחות אני לא יכולה להודיע פתאום לכולם שאני מעלה מחירים ככה וככה, וזה טוב. אמרתי יאללה בסדר הכל טוב, טוב הפעם נעשה פרנץ', סבבה, אני עושה פרנץ'. עכשיו אני באה להוציא על 180 שקל כי זה מה שהיא לוקחת, ואז היא אומרת לי ממי, פרנץ' זה 200. אני מסתכלת עליי ככה. Are you like fucking kidding me? את רצינית? כאילו, לא מספיק העלית לי 100 שקל, עלקים רגילים, את לוקחת לי עוד 20 שקל על פרנץ'? מה? את עשית החשבון שלך, כאילו, את רצינית? וואי, הייתי בהלם, תקשיבו, נתתי לה 220 שקלים, אמרתי לה, שמרי את העודף. אני לפה לא חוזרת עם כל כמה שאני מכבדת אותך, וזה, אני לא חוזרת לבוא, תגידי, מהפעם הבאה שאני אבוא, גם תקחי לי 300 שקל. מה זה הדבר הזה? מה את עושה? אני הייתי בטוחה שבאמת היא עושה ממני בדיחה. אני ממש חשבתי שהיא צוחקת עליי, ושכאילו עושים ממני איזה סטלבט, או שאני פשוט פריירית של החיים, באמת. עכשיו תקשיבו, אני באמת התכוונתי לא ללכת אליה יותר, סבבה? אז לא הורדתי לעוקב, כי אני לא ילדה בת 5, אבל באמת לא הלכתי אליה, ועכשיו אני אצל מישהי שהיא פשוט מושלמת, הייתה איתי בשכבה, לוקחת מחירים הוגנים. שמעו, זה באמת לא על הקטע של הכסף, זה פשוט הקטע שאני חיילת, ואם אני צריכה לדעת שכל חודש אני אמורה להוציא, פחות אפילו, כל 3 שבועות אני אמורה להוציא כאילו עוד 100 שקל, אז לפחות תודיעי את זה מראש. לא משנה, בקיצור לא הורדתי לעוקב וזה, ואז אני רואה שחברה שלי עושה אצלה גם. אז אני כאילו שואלת אותה בסקרנות, תגידי, כמה היא לוקחת לך? היא אומרת לי, בהתחלה היא לקחה לי 80, ואז היא העלתה את זה ל-130, עכשיו היא לוקחת לי 180, ונראה לי אני עוזבת אותה. אז אני כאילו אומרת, רגע, גם לי היא עשתה את זה, אז כאילו, ושאלתי אותה מתי כאילו היא לקחה לך 80. היא אמרה לי, לקחה לי 80 לפני איזה 3 פעמים, משהו כזה. אז, ואני כבר עזבתי אותה תוך כדי שלקחה לה 80. ואז כאילו שאלתי עוד בנות, ואתם לא מבינים מה גיליתי. טוב, אין לי זמן, בואו לחלק 2 כדי לראות איך היא הקצה כל כך הרבה בנות, אתם לא מבינים אפילו כמה עוד המשך הזוי יש לסיפור הזה. יאללה, בואו לחלק 2.